שלום יוטיוב, מה קורה? היום אני אראה לכם איך בדרך הכי פשוטה שיש להוריד סרטים למחשב בחינם וכולל להדביק כתוביות. כן, זה דרך טורנט, כן צריך להוריד כמה תוכנות, זה מעצבן, אבל לא תמצאו סרטון שלא עושים בו את זה. שזה בלי טורנט, אלא אם כן זה אתר דפוק כמו מגה-ויוז או גוזלום. אוקיי, אז דבר ראשון שאתם צריכים להוריד זה DS Player. אתם נכנסים לאתר הרשמי שלהם, פה, מורידים, מתקינים, ייקח קצת זמן, אולי קצת ייתקע. הדבר השני שאתם צריכים זה uTorrent, פה, מורידים ואתם מוכנים לעבוד. עכשיו יש כל מיני אתרים שהם חסומים, אנחנו נעשה היום אתר שהוא לא חסום, קוראים לו Kickass. אתם נכנסים ל-Kickass, זה בעצם אתר, אתם יכולים להוריד סרטים, משחקים. אם אין לכם את זה, AVG 2015, חוסם וירוסים מצוין, כדאי שלא תורידו ומשחקים, כי זה עושה וירוסים. יש כל מיני פרסומות חברות, אוקיי. נגיד, אוקיי, מה זה אחרון? לא, אני לא רוצה. אוקיי, סליחה על הזה. נגיד טיטניק, סתם סרט שאף פעם לא היה לי כוח לראות. כן, זה. אני רוצה את זה ב-1080p. אם אתם רואים שזה HD TV, או נגיד יש עוד כל מיני קיצורים שזה BD RIP, הנה, כמו פה או כאלה, BD RIP או DVD RIP, זה טוב. כאלה כדאי להוריד. אני אוריד מהשרת הראשון. כן, ואז אתם פשוט טורנט, אם אתם לא יודעים מה זה, כשפותחים את זה זה ככה. זה לא אמור לקרות. זה יפתח לכם את זה. עכשיו אל תיבהלו. אוי, שיט, מנוסה. אתם צריכים לעשות דאונלוד טורנט, זה יעשה כאילו זה מוריד לכם את טורנט, אבל ברגע שתיכנסו, זה כאילו פותח לכם חלונית כזאת ואת טורנט. עכשיו, אתם בודקים שזה ניתן, רושמים פה איפה אתם רוצים לשמור את זה, אחרת זה יהיה בקונן C, לא מומלץ. כי עדיף קונן D, קונן גיבויים. אתם עושים אשר ומחכים שזה מורידים. זה יכול לקחת רבע שעה, חצי שעה, ואני אחזור אליכם כשזה ירד. אוקיי, חזרתי, זה ירד. עוד דבר חשוב שכדאי שתדעו זה בישראל לפעמים סרטים מתרגמים לשם אחר. אז כשאתם רושמים פה בסרצ' בחיפוש את השם, תרשמו את השם האמיתי של זה, תבררו את זה קודם בגוגל. לדוגמה, הסרט תקועים בחופשה, קוראים לו Blinded ולא Stuck in Vacation, כמו שזה אמור להיות מתורגם בגוגל תרגם. אז תבדקו קודם, וחשוב גם לרשום שנה אחרת החיפוש לא זה. אוקיי, אז ברגע שזה ירד אתם הולכים כמו שמקודם, שאיפה שלחצתם על השאר, איפה שרציתם להוריד את זה, זה הגודל. אם זה ירד לכם קצת הרבה זמן, או שהמחשב שלכם דפוק, או שזה בגלל ש1080p האיכות הכי טובה לסרטים. אז אני אכנס לאיפה שאני הורדתי את זה. שזה נמצא את זה. הנה, טיטניק. זה התיקייה של הסרט. עכשיו, למה ביקשתי מכם להוריד את ה-BS Player? BS Player זה התוכנה שמורדת הכתוביות, וזה גם יחליף לכם את מדיה פלייר. כל פעם שתפעילו סרטון על המחשב, זה סתם שטויות, זה יפעל בצורה הזאת. רגע. אתם רואים? אין תרגום. איזה באסה. אין תרגום. מה עושים? קודם כל לא להיבהל. שמים על ההתחלה, ועכשיו נדביק כתוביות. Subtitles. Check for Subtitles Online ו-All. אנחנו רוצים את כל הכתוביות. אופה, יש כתוביות. אתם רואים היברו. את זה לא להוריד, זה ג'יבריש. גם זה ג'יבריש. את זה אפשר למחוק. נגיד, כדאי להוריד כמה, שיהיה לגיבוי. לא מומלץ הכל. גם אתם לא יכולים להוריד דרך טורנט סרטים שעוד לא יצאו. בשביל זה צריך לפרוץ את התוכנה, וזה כבר במדריך אחר. אז אני לוחץ על דאונלוד, מוריד. לוקח איזה עניין של כמה שניות. close, עכשיו בואו נראה, יש כתוביות.
היינו. שנייה. הנה, יש כתוביות. אוקיי. מקווה שעזרתי לכם. אם אתם רוצים, יש לכם שאלות, תפנו אליי בתגובות, ויאללה ביי.